ערב טוב. אני מבקשת מכולם לסגור את הפלאפונים, לא שקט ולא רטט. בבקשה, על נתק. למצלמים, בבקשה, לא מפלש, זה נורא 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 מפריע לשחקנים ופוגע לכם בהצגה. אז בבקשה, לא לצלם. וחוץ מזה, באמת. סוס אחד, נגד. הסוס דוחף את המצח המבצע שלו ללחיו, וכך הם עומדים. שעה באפלה, כמו זוג מתעלף. אני לא יכול להתעלם מהסוס הזה, מהרסן שלו, כי גם אני קשור ברסן של משרד, טבעת, ומתאמץ לדלג למסלול של גיור חדש לגמרי, ואני לא מצליח, כי כוח הסוס שלי, אם תרצו, קטן ממנו. אני מרגיש כלוא במקום מדכא הזה, ובכל זאת אני יושב כאן ומטפל, מתעסק, מסדר ראשים של ילדים. אני לא יכול יותר. אני יודע, זה לא נשמע הגיוני. אז תנו לי להתחיל, כמו שצריך, לפי הסדר. הכל התחיל יום שני אחד, לפני שבועיים, בביקור של הסתר. מרטין? כבוד השופטת, למה זכיתי? המקרה הכי מזעזע שטיפלתי בו בחיים שלי. יום קשה? אין לך מושג כמה זמן לקח לי לשכנע את השופטים האחרים שתשלחו אותו אליך. אליי? כן, הסתר, את לא יכולה לשלוח את הילד הזה אליי. סליחה? אני מצטער, יש לי קצת יותר מדי מטופלים כרגע. לא מצחיק! תשמעי, יש עוד שני פסיכיאטרים אחרים בבית חולים. אני צריכה אותך. למה? כי אתה היחידי שתבין אותך. האוטו עשה פגע בכמה חיות. כן, מרטין, הוא עיוור 4 סוסים עם עוד ברזל אחד. אלן סטרנד נמצא אשם בהתעללות פיזית וגרימת נזק בלתי הפיך בזדון לבעלי חיים. אנחנו יודעים במה הוא אשם. היינו במשפט. דיברנו עם העובדת הסוציאלית המחורבנת שלה. שמענו כבר הכל. תן לו לדבר. הוא בן 17, קטין. ההורים שלו באו לבקר אותי. אבא שלו החליט שיכול לערער על פסק הדין שלי. את מוכנה להסביר לי למה את לא שולחת את הילד המופרע הזה לבית כלא? רן, הוא לא מופרע. היא לא שולחת אותו לכלא כי אין לה סיבה, נכון? אני החלטתי לשלוח את אלן לבית חולים ולא... הוא לא פושע! אם המילה פושע אומרת לך מה שנדמה לי שהיא אומרת לך, מר סטרנג, אז לא. הבן שלך הוא לא פושע, הוא לא שפוי... אבל הוא יהיה בסדר. אני מקווה. כן. אבל הוא לא שפוי ולכן מסוכן. לעצמו ולסביבה. או שזה נראה בעיקר לסביבה, את לא חושבת... גם רוצחים מסוכנים בעיקר לסביבה. סטרנג, אני מבקשת. תראה, מר סטרנג, אני ממש לא מתכוונת להיות הסנגורית של הבן שלך מולך, אם זה מה שאתה רוצה. בכל מקרה, קשה לי להאמין שהוא יישאר מסוכן אחרי הטיפול שיעבור. הטיפול ירגיע אותו. זה הרעיון, כן.
שלך לא נהנה להיות סכנה לציבור, אתה יודע. ואת חושבת שאנחנו אשמים בזה? פרנק, אף אחד לא אשם. זה בכלל דבר טוב מה שהוא עשה. זאת השליחות שאלוהים נתן לבן שלך. אנחנו בכלל כולנו צריכים להגיד תודה לאל. מספיק. היא דתייה? היא דתייה אדוקה. זה עסק שלה, אבל ברגע שהיא דוחפת את כל החרא הזה לתוך הגרון של אלן, הוא גם הבן שלי. ואני מבינה שאתה לא דתי, יותר גרוע. הוא חושב שכל מה שקרה קרה באשמת כתבי הקודש. נכון, את אשמה בכל השיגעון הזה. אל תאמר שטויות על דברים שאתה לא מבין בהם, פרנק. אני מבין טוב מאוד אותך דורותו ואת הדת המזדיינת שלה. אני נורא מצטערת שהיא צריכה לראות את זה. זה מה שהיא אמרה כשהיא נזכרה שאני שם. איפה זה קרה? חוות רכיבה, במבט שם בסוף השבוע. אמרתי, יש משהו מיוחד בילד הזה, נו, אני לא אומרת סתם. מה? תחושות. את והתחושות שלך. הן די מפתיעות, אתה תראה. אסתר, אני באמת מצטער, לא. ואם אני מבקשת? אז זה לא הוגן. בסדר. נפגש ביום שישי? תודה. תבואי אחרי העבודה, נוכל לשתות משהו. זה נהדר, באמת. מה זאת אומרת? זה עודד. שלום. קוראים לי מרטין דייסר. מה שלומך? אלן סטרנג, נכון? זה השם המלא שלך. ואתה בן 17, נכון? 17? אז אתה עובד בחנות אלקטרוניקה, אתה גר עם ההורים, לאבא שלך יש בית דפוס. That's the way I like it. אלן, איזה מין דברים אבא שלך מדפיס? That's the way I like it. כדאי שתשב, אם אתה רוצה לשיר, יהיה לך יותר נוח. That's the way I like it. אלן, אתה רוצה לספר לי על השיר הזה? דיאט קוקה קולה. Do what feels good. אתה יודע, זה מוצא חן בעיניי יותר. זה מצחיק. בבקשה, תעשה לי שוב. אני חושב שאני אשלח אותך לחדר פרטי בינתיים. תהיה מוכן לבוא לראות אותי מחר? דרך אגב, מי מההורים שלך לא מרשה לך לראות טלוויזיה? אמא או אבא? אולי שניהם? אני לא בטוח שהיית צריכה לשלוח אותו אליי. סליחה? אולי מעבר לתיקון. היית צריכה לשלוח אותו לכלב הזה. שמעתי! הדבר הכי בטרני ששמעתי בחיים. חושבת? אל תהיה מגוחך, עשית עבודה נהדרת עם ילדים ואתה יודע את זה. כן, אבל גם הילדים יודעים את זה. באמת. להצטער? אתה צריך להצטער. נו, אני לא יודע למה את מקשיבה לי בכלל. עוד משבר מקצועי, כולם מקבלים אותה מדי פעם. חוץ ממך. נכון. אני כל הזמן מרגישה שאני ראויה להיות שופטת. אוקיי, בסדר. אבל את מרגישה שאת לא ראויה למלא תפקיד. אני מרגישה תפקיד, כבר לא ראוי למלא אותי. זה באמת מה שאתה חושב. יותר ויותר. יש לילד הזה את המבט הכי מוסדר שהייתי בחיים שלי. כן? ממש כמו האשמה, אבל במה? השירה שלו הייתה מאוד ישירה, הדיבור שלו עוד יותר. הוא מדבר איתך. לקח לו איזה יומיים של שירים, אבל כן. הוא התפרץ לחדר שלי, פתאום, בלי לדפוק בדלת או משהו. מזל שלא הייתי על פציינט. אבא. מה? תשובה לשאלה ששאלתי אותו יומיים לפני. אבא מה? שונא טלוויזיה. זה סתם